ללו בטוף ובחינו. ללו בטוף. חזל כתוב בלקוט שמעוני, עלו בטוף ומחול. אתם תקישו בטוף ואני מוחל עוונות. ככה כתוב בלקוט שמעוני. מי שרצה יסתכל מזמור, כופנון בתהילים. אתם תקו בטוף ואני מוחל לכם עוונות. ככה אמר השם יתברך. איזה לא הטוב יש לנו. איזה... מי כאלוהינו? רבי יהושע אשל מאפתא, אוהב ישראל מאפתא. אוהב ישראל מאפתא זה שכתב את השיר, ריבון העולמים. ריבון העולמים. כן, ידעתי. אז אומר רבי יהושע אשל, רבי יהושע אשל מאפתא כותב, קדש לי כל בכור. קדש לי כל בכור. הוא אומר, אוהב ישראל מאפתא, הוא קבור צמוד לבעל שם טוב. קבר בעל שם טוב הוא לידו. אז הוא אומר רבי יהושע אשל מאפתא, קדש לי כל בכור, פטר כל רחם. אם אדם ישראל רוצה באמת להתקדש, מי שבאמת רוצה להיות, אתה קדוש, יש עמך קדוש, וקדושים יעללוך, מי שרוצה באמת להיות קדוש. אז הוא אומר רבי יהושע אשל מאפתא, אם אדם ישראל רוצה באמת להתקדש, עליו לדעת כי כל בכור, כל אחד מישראל הוא גדול ממנו, צדיק ממנו, ויש לו משפט הבכורה עליו. כל אחד הוא בכור, כל אחד הוא בכור, בני בכור ישראל, כל אחד הוא מעליי, אני השני, השלישי, הוא הבכור, הוא הבכור. מי שבאמת רוצה להתקדש, חייב לראות כל אדם בעולם יותר טוב ממנו. קדש לי, אתה רוצה להיות מקודש אליי, כל בכור, כולם בכורים, כולם מעליך. אשתך מעליך. השכן ששם מוזיקה באמצע הלילה ואתה לא נרדם, הוא גם כן מעליך, הוא צדיק יותר ממך. למרות שהוא מפריע לך לישון, הוא יותר צדיק ממך. כולם מעליך, גם השכן שמשפץ את המרפסת שלו כבר חודשיים וכל הבית שלך אבק. ואתה כבר לא יכול לנשום בבית. אז הוא יותר צדיק ממני, מה אני שטען? הוא יותר צדיק ממני, הוא כל בכור, כל אחד מעליי. ואומר הרב, ופטר כל רחם, פטר, פתח וראשית של כל דבר, רחם בבני ישראל, לרחם על כל מי שיש, כל איש ישראל, יהיה מי שיהיה לאהבה אותו. פטר כל רחם בבני ישראל, העבודה הראשונית של היהודי בעולם הזה, זה לרחם על כל מי שהוא יכול בעולם הזה. יצר לו, מפריע לו לרחם עליו, לרחם עליו. קם ב-12 בלילה אחר, עשה נקניקיות, צ'יפס, לכלך את המדבר. קום הבוקר, אגיד איזה ילד חוצפן, לא יכול נקות אחר. רחם עליו, מסכן, הוא במרומר, אין לו חברים. אין לו חברים, המרומר, כן. אין לו זה, לא מוצא את עצמו בעולם, מסכן. איזה יהודי, זה בן אדם טוב, הבן שלי הזה, זה רחם עליו. העבודה הראשונית של יהודי בעולם הזה, לרחם על כל מי שיכול. לרחם על כל מי שיכול. הוא אומר הרב, ובעדה ובבהמה ליהו, ולהבדיל בין אדם ואדם ולהגיד הוא יש לו צורת אדם ואלמוני נמשל כבהמה ליהו, זה רק אני אומר השם. בעדה ובבהמה ליהו, לחלק, זה לא מגיע לו, זה בהמה, זה רק אני עושה, אומר הקדוש ברוך הוא. אתה יהודי מרחם על כולם, מרחם על כולם. תדעו לכם, אנשים לא סובלים מהעוונות שלהם, כולם יש לנו עוונות. עוונותינו רבו למעלה ראש, ושמותינו גדלה על השמיים. אז למה יש אנשים נופלים בסבל כזה נורא והיום? כאבים נוראים, לא עוזר להם רופאים, לא עוזר להם תרופות. מה יש אדם מסכן שלושה ארבעה חודשים לא ראה את השמש כבר, הוא שבית חולים, עשיר הנשמה, למה, למה? למה לא מרחמים עליו, למה? כי כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. הוא לא ריחם. על מי הוא לא ריחם? על ההומלס, על העני, זה גם הגוי ריחם. הוא לא ריחם על מי שעשה לו, אומר המהר"ל, הוא לא ריחם על שונאו. אם רעב שונאך, אכילה הוא לחם. הוא לא ריחם על השונאים שלו. הוא לא ריחם על הגרושה שלו. הוא לא ריחם על השכן שלו שהזמין לו עירייה. הוא לא ריחם על המסכן, הוא ממורמר, הוא מזמין לעירייה, אין לו חיים, הוא לא נהנה בחיים. הוא לא ריחם על אנשים שעשו רע, אז כשהוא עשה על הקדוש ברוך הוא גם לא ריחמו עליו. גם לא ריחמו עליו. אם לא ירחמו עלינו,
אנחנו מתעדים כרגע מהעולם הזה, תדעו לכם. הראיה, רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא, הגמרא אומרת, איזה צדיק היה. מימיו להושיט ידו מתחת הבורו. דרגות קדושה שאנחנו לא מבינים בכלל. לא מבינים את זה בכלל. בחיים להוריד את היד מתחת הטבור. תמיד הלך כך. מה, הוא לא רצה פעס ככה, שחר את הידיים? לא, אין, היד שלו לא יורד מתחת הטבור. איזה דרגות קדוש, מימיו לא בצע על פרוסה שינה שלו, אף פעם לא אכל אצל מישהו. מימיו לא שח שיחה בטלה, אף פעם לא דיבר, בקמין, רבי יהודה הנשיא. ניצוץ לשמתו של יעקב אבינו. אבל גם עליו, אם לא ירחמו בשמיים, הוא מסכן. הגמרא אומרת, החליטו בשמיים להפסיק לרחם עליו במעשה דעגל. מעשה מפורסם שבא לו העגל, אמר לו, תרחם עליו, הולכים לשחוט אותי, הוא לא ריחם עליו. אומרת הגמרא, אמר, הואיל ולא מרחם, לא נרחם עליו. מה קרה לו? 13 שנה הוא צעק צעקות. 13 שנה הוא צעק צעקות שסוסים, סוסים של מלך, כמה סוסים יש למלך? וואי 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 כמה. כל הסוסים של המלך היו צוהלים לו, שומעים את הסוסים, שומעים את הצעקות שלו. שלוש עשרה שנה הוא צועק צעקות. שלוש עשרה שנה. אנחנו לא נרחם עליך, אתה תצעק כל החיים שלך. אתה תצעק כל החיים שלך. אבל איזה עוונות יש לו לרבי הקדוש, צריך לצעוק ככה. זה לא משנה עוונות לא עוונות. תדע לך, אם אני לא מרחם עליך ואתה במידת הדין, אתה תצעק כל החיים שלך מכאבים. ואני מרחם רק על מי שמרחם על הסונים שלו, אומר השם. על מי שעשה לו רע. על מי שהזיק לו. על מי שהכשיל אותו, על מי שהכפיש אותו. אתה מרחם על המסכן. הוא יהודי טוב, הוא לא מתכוון לרע, פשוט מאוד. סיתו אותו, הוא אדם לא יבל זהב יש לו. אם אתה לא תרחם על הסונים שלך, אני לא ארחם עליך. וכשאני לא ארחם עליך, אומר הקדוש ברוך הוא, תהיה רבי יהודה הנשיא, תצעק צעקות 13 שנה. מתי הפסיקו לרחם עליך? מתי הפסיקו להצער אותו, לסבלתק לו? שהוא רחם על העכבר, כמו שהגמרא אומרת. כשהגמרא, אתה מרחם על העכבר, נרחם עליך. שואלים מפרשים, מה? 13 שנה הוא לא נתן צדקה, 13 שנה הוא לא רחם על עני, הוא הולך לבקר חולה, בטח שהוא הולך, מה? ביהודה הנשיא. כן, אבל כל הרחמים זה כשאתה מרחם על מי שעשה לך רע. ואף אחד לא עשה לו רע. רק העכבר הזה עשה לו רע, שבא לאכול אותה אבטיח בבית. כשהוא רחם על העכבר הזה שבא לאכול אותה טונה ואת האבטיח בבית, והוא רחם על הפני לא לאכול מסכן, מה את רוצה? כשאתה רחמת על מי שעושה לך רע, מהיום אנחנו מרחמים עליך גם כן. אותו יום פסקו לו הכאבים. אותו יום פוסקים לו הכאבים. דו לכם, אם אדם לא ירחמו עליו בין השמיים, כל המצוות, יהיה רבי יהודה הנשיא הוא יהיה. הוא יצחק פה צחקות כל החיים שלו מכאב. והקדוש ברוך הוא אמר, הרחמים שלי רק למי שמרחם. ונתן לך רחמים וריחם לך. על מי תרחם? אומר משה לוי ססוב, כשאדם מרחם על אויבו, כי תפגע שור אויבך, שורש מצווה זו לרחם על חברו. הגם שהוא אויבו לא ייתור לו אויבה, ועליו נאמר, כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. שור אויבך, זה עשה לך רע, זה גרם לך להפסיד כספי. זה גרם לך לנזק. זה ציער אותך, זה הכפיש אותך, זה הלבין פניך. אם אתה תרחם עליו, אני ארחם עליך. אם אתה לא תרחם עליו, אני לא ארחם עליך גם כן, אומר השם. לא ארחם עליך. כמו רבי שלו מסאסוב כותב גם רבנו הקדוש מברסלב. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש בליקוטי מוהר"ן תנינא, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לרחם על בן אדם, כשאדם צריך לרחמים, השם שולח לו רחמנות שהוא ירחם על אדם אחר, ועל ידי זה מרחמים עליו. כמו שאמרו אבותינו, כל המרחם על הבריות מרחמים עליו. כמו שאמר, נתן לך רחמים ורחמך. אבל מה זה רחמנות? מידת הרחמנות תלוי בדעת. כי מי שיש לו דעת יש לו רחמנות. כי הכעס הוא הפך רחמנות. הוא בא לך מישהו לכעוס עליו. למה עשה לי ככה?
זה הפך הרחמנות. ולכן אומר הרב, כי הוא מחמת כסילות, כמו שאמר, כעס בחיי כסילים ינוח. אבל כן, מי שאין בו דעה שהוא כסיל, אסור לרחם עליו. כי אם אין בו דעה, אין בו רחמנות. מה זה דעה? מה זה דעה? מה זה דעה? שאדם יודע, זה פלוני עשה לי רע, זה לטובתי הרע, זה נמרחם עליו, שבחרו בו להיות השליח הרע. נמרחם עליו. ואם אתה תרחם על מי שעשה לך רע, אני ארחם עליך, אומר השם. אם אתה לא תרחם על מי שעשה לך רע, אני גם ארחם עליך. ורחמה שמה קולנו שלך ויגלנו ורחמן שלך בן דוד ויגלנו נשוב לציון לרקוד ביד רמה חביבי לה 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 לם יא לה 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 לם חביבי יא חביבי תחילת העבודה, אומר אוהב ישראל מאבטה, פטר, אתה מתחיל את עבודת השם, רחם על בבני ישראל. רחם על כל משתך, רחם עליו. רחם על כולם, כשהשם ירחם עליך. נתן לך רחמים ורחמך. כולם מרחם על הבריות ורחמים עליו. הסבא מכלם אומר, כשאדם רואה אדם חולה או אדם עני ומרחם עליו, הוא לא מרחם על עני. הוא מרחם על עצמו, על המצפון שלו. אומר הסבא מכלם, ורכתובו את החומל על העני הכואב לו, הוא מכוון בה לדחות צער מעל עצמו, אשר מצרו מעוגמת נפשו. אולם אין רחמנותו על הבריאות, כי אם על עצמו. והניסיון יוכיח. ואתה רוצה לראות שלא מרחם על המסכן הזה? שכאשר יכעיס אותו דל ומסכן, מיד תסור חמלתו ממנו. אתה תראה אדם עני, מסכן, זרוק בחובות, אין לו בית. ואם העני הזה יתקל לקלל אותך, אתה תפסיק רחם עליו, מגיע לו, שישאר ככה, מגיע. למה? כי אתה לא מרחם עליו, אתה מרחם על עצמך, על המצפון שלך. שיש משהו שמצדיק את המצפון שלך, למה הוא סובל, אתה כבר לא תרחם עליו. אתה לא מרחם עליו, אתה מרחם על עצמך. מה זה לרחם על הבריאות? בן אדם שעשה לי רע ואני מרחם עליו. כמו הקדוש ברוך הוא. איך אומר רבי משה קורדובר? שאין לך אדם בעולם שמורד בקדוש ברוך הוא, ואותה שעה הקדוש ברוך הוא משפיע לו מטובו. כן, והרי תמצא שמעולם לא חטא אדם נגד השם, שלא יהיה הוא באותו רגע ממש הופיע שפע קיומו ותנועת איבריו. ואם היות שהאדם חוטא בכוח הוא, לא מנע ממנו כלל. אומר משה קורדובר, ומה זה רחמנות של השם? שהשם יתברך הוא בן האדם חוטא נגדו, והוא לא מפסיק לו את האוויר. ממשיך להשפיע לו טובו, טובו, טובו. ככה גם אתה תהיה, זה רחמנות, זה אל רחמנות, עושים לפני כסדר הזה. אם אתה תהיה ככה כמוני, תרחם על מי שלא זכה רע, שיהיה לתת לו רחם עליו, דבר על דברים טובים. אז אני מבטיח לך, אני ארחם עליך, כל זמן שעושים לפני, כסדר הזה. זה אומר, לא, אם הוא נחמד איתי, אני ארחם עליו, אם לא נחמד איתי, אני לא מרחם עליו. אתה לא מרחם על הבריאות אתה. אומר רבי נחמן נמרץ לה. ולכן מי שאין בו דעה אסור לרחם עליו. מה פירוש? כי מי שאין בו דעה אין בו רחמנות. הוא לא יודע לרחם על מי שעושה לו רע. אז אם אין לו יודע לרחם על מי שעשה לו רע, מהשמיים גם לא ירחמו עליו. פתאום הוא נופל באיזה גירושים. וואי וואי וואי. אשתו עשתה אותו פדופיל. הוא לא רואה את הילדים בלי עוזרת סוציאלית.
הוא כל היום יושב בוכה, למה ככה קרה לי? לא ריחמו עליך. אתה יודע למה? כי אתה לא ריחמת. אתה לא ריחמת. אם היית מרחם עם העוונות שלך, היו מרחמים עליך. על מי לא ריחמת? לא ריחמת על השכן שיש לו כלב שמפריע לך לישון, כל יום קיללת את השכן הזה. לא ריחמת על המסכן, אין לו אף אחד בעולם, רק הכלב הזה החבר שלו. איך סיפר לי אחד, קיבל אירוע מוחי, אומר לי, הרב, הילדים שלי באו לבית חולים, לא בכו. הביאו את הכלב שלי, הכלב בכה. הכלב התחיל לבכות. ראה אותו בכיסא גלגלים, התחיל לבכות הכלב. כלב בכה, הילדים שלי לא בכו, הכלב בכה. אמסטף גדול, לא המפחידים האלה. אמרתי לו, אסור גדל כלב. אומר לי, מה אסור גדל? הילדים שלי לא בכו עליי. הוא בכה עליי, הכלב. לא יודעתי מה לחנות לו, אגיד לכם את האמת. יש גמרא בירושלמי שאומרת שאיזה כלב אחד הציל את אשתו של אחד מהשבאים, אז אמר לו, שם אותו לאכול לידו. נכנס אליו התנא, אמר לו, מה אתה שם כלב בשולחן? לא, אני חייב לו הכרת הטוב. אז אמר לו, התנא, אתה צודק, תשאיר אותו. כך כתוב בירושלמי. אז לא יודעתי מה לענות לו. אמר לי, הכלב בכה עליי. אז הכלב של השכן הובע לך, נותן לך לישון כל הלילה. אתה אומר, זה דתי, נובל זה, מה זה, רמאי זה, תרחם עליו, אין לו אף אחד בעולם חוץ מהכלב הזה, תרחם עליו. אבל הוא עושה לי רע, מי שיש בו דעה, יש לו רחמנות, הוא מציל אותך. מציל אותך מבית חולים, שם גם לא נרדמים. הוא מציל אותך מכל מיני מקומות לא טובים. מי שיש בו דעה, מרחמים עליו. מי שיש בו דעה, אומר רבי נחמן, על מי נאמר? הפך הכעס, אתה רוצה לקרוס עליו, אתה לא כועס. אתה לא כועס, אתה מרחם עליו. אישה בעלה נרדם כל לילה. מגיע מהשיעור, נרדם. בתשע כבר בקורסה הוא נוחר. והיא כל יום חכה לו. מגוף את הקפה שלו אפילו לא גומר. איזה חיים אלה? מה התחתנתי? איזה חיים? לא ראית בעלי, לא כלום, מה זה? אפילו כלב לוקחים אותו קצת לעשות סיבוב בחצר ככה. תקלום לו מה, מרחמת עליו, צריכה לחוס עליו, מרחמת עליו, מסכן. קם מוקדם לניץ, עובד כל היום, כל היום צרות, כל היום בחיות. מרחמת, את רחמת עליו, אני ארחם עלייך, אומר השם. שום כאב לא יהיה לך. שום כאב. זאת אומרת, רב נחמן ברסלב, כשאדם צריך לרחמים, השם שולח לו מישהו שהוא ירחם עליו, שהוא ירחם על אחר. סיפר לי אחד עבר ניתוח גב בבית חולים. שמו לו בחדר אחד, כל הלילה צעק. לא יכול לי. אמרתי, רגע, אני אקום, אסור לקום אחרי ניתוח. קם אחרי הניתוח, הכין לו קוסטה, שם לו סמיכה. לא אמר לה, אחות שמי, תעבירי אותי חדר, אני לא יכול להירדם פה, כל הלילה הוא צועק זה. חם עליו, שלחו לו אותו מהשמיים, תרחם עליו. ושאני רחם עליך, שהניתוח יצליח. קם אחרי הניתוח, אסור לקום, רופא אמר, אל תקום. הוא קם, הכין לו קוסטס, שם לו סמיכה, הרים לו את המיטה, אמר לו, מה אתה צריך? תן לו אקמול, נתן לו זה. מחרת בא הרופא של הניתוח, אמר לו, תשמע, ניתוח 120% הצלחה. יאללה, לך לבית. לך לבית, אמר לו. אמר לו, אתה 3 ימים, אשפוז, אמרת לי, לא צריך, לך לבית, 100% אמר. אתה 100% אמר. בא, שבו השם. כשהשם רוצה לרחם עליך, הוא שולח לך מישהו שיציק לך ואתה תרחם עליו. אתה תרחם עליו. רחם בחסדך על נעם צורנו על ציון משכן זבול בן נבחרתנו ודוד עבדך מרם אחבנו משיח אדוני צורי משלו נוברך אמוני החלומן כדבר אדוני זהו פטר כל רחם עבודה ראשונה של יהודית לרחם לרחם
זה אומר הסבא מכלב, כשאדם רואה עני ומרחם עליו זה לא רחמנות, זה השתקת המצפון. כואב לך למה הוא יושב בחוף, בחורף, בקור, ואתה יושב בבית חם, אז אתה רוצה להשתיק את המצפון שלך. מתי זה נקרא רחמנות? שהמצפון שלך לא מדגדג לך, הוא עשה לי רע. הוא עשה לי רע אדם הזה, ואני ארחם עליו. כמו הקדוש ברוך הוא, אומר רבנו הרמק הקדוש, שאדם מתנהג כמו הקדוש ברוך הוא, הרי זו מידה שצריך האדם להתנהג בה, הרחמנות, שהיא אותו נעליו, שאם כל זה לא יאסוף טובתו מן המקבל, לא יאסוף טובתו. לא יודע, הוא ככה עשה לי, אני איתו גמרתי, זהו. אני חתכתי ממנו, זהו. שמע, לא שונא אותך, אבל קח את הדרך שלך, אני אקח את הדרך שלי. אתה לא רחמן אתה. שיגיע לך כתרו, גם עליך לא ירחמו. לא ירחמו עליך. יהיה כמו הקדוש ברוך הוא, מי שעושה חרה, אתה מרחם עליו. רחם עליו. כן? כי הרחמנות על המסכן בעיקרה היא להשקיט רגשי ליבו ההומה על צער זולתו, אומר הסבא מכלב. אף שאין טבעו לדרוש טובת זולתו בינו לבין עצמו. אין טבעו לדרוש. הקדוש ברוך הוא מנצל אותך מרחם על הבריאות. אז זה מרחם על הבריאות. כמו שאומר רבנו המהר"ל הקדוש, אם רעב שונאך אכילהו לחם. רצה לומר כי רעים שונאך אל תמנע מלהאכיל אותו לחם ולרחם עליו. ולהאכיל אותו לחם, כי הרחמנות היא ניצחון האויב. רחמנות, אומר הרמח"ל הקדוש, המהר"ל הקדוש. רחמנות היא ניצחון. שונא שלי, תראה מה. אני אתן לו. הרב הזה לא בא להזכרה שלי, דווקא לבכנסת שלו אני אלך. הוא לא בא להזכרה שלי, אני גמרתי איתו, זהו. אני עובר בית כנסת, הגבאי פגע בי, לא עולה אותי מפתיר, אני לבית כנסת הזה לא בא. למה אתה רחם על הגבאי הזה מסכן? כמה אנשים בקשים לנו עוד מפתיר, כמה זה, כמה לוחצים. חיים עליו, אני רחם עליך, אומר השם. אם לא ירחמו עלינו, נהיה רבי יהודה הנשיא, נצעק כל החיים מכאבים. רבי יהודה הנשיא, כל החיים צועק מכאבים, 13 שנה, אתה יודעים מה זה? איסורי דרבי, הגמרא אומרת. צועק, לא כאבים ככה, כאבים מגרנה. יש לו כואב לו הכתף קצת. זה גם בר מינן, מי יכול לסבול את זה? כאבים שנכנס לשירותים, הגמרא אומרת, צועק. הסוסים ששבור מלכה המלך הפרסי, לא היו שומעים אותם הצעקות שלו. 13 שנה לא כיפור עזר, לא סוכות עזר, לא סליחות עזר, לא 13 מידות עזר, שום דבר לא עזר. עד שהוא רחם על מי שעשה לו רע על האכבר הזה. כשבא האכבר הזה ועשה לו רע ואמר תרחמי עליו, אתה מרחם על מי שעושה לך רע, עכשיו נרחם עליך. עכשיו נרחם עליך. באותו יום הפסיקו לו הכאבים. באותו יום. אתם מבינים? הגמר לא מספר לנו סתם סיפורים. מה מספר לנו? דל לך מה זה רחמנות? פטר כל רחם. כל הזמן רחמנות, כל הזמן רחמנות. כי בעובדה דלתתה יתעיר עובדה דלילה, אומר הזוהר הקדוש. יברנש עביד עובדה לתתה כדי קיוט, אך יתעיר חילה כדי קיוט לעילה. והיא ידבר בנש לרחמי לתתה, יתעיר רחמי להו יומה. אתה עשית רחמנות? איזה רחמים הבאת לעולם הזה. הוא לא שוטף את הכוסות שלו בעבודה, תמיד שהוא שוטף משאיר אותם לוכלכים. מה אתה שוטף? למה אתה לא שוטף? הוא לא שוטף. רחם עליו, מסכן. מספיק תרוד עם הילדים שלו, עם אשתו, מסכן, או גם שטוף כוסות. אני אשתו במקומו, אז מה יש? אני אשטוף את הלכלוך שלו, אז מה קרה? רחם עליו. הוא לא מתנהג בסדר. תרחם על מי שלא מתנהג בסדר, אני אתנרחם עליך גם כשאתה לא מתנהג בסדר. לא תרחם על מי שמתנהג בסדר. מתי אתה צריך את הרחמים? כשאתה מתנהג לא בסדר. אתה רוצה שאני ארחם עליך כשאתה מתנהג לא בסדר? תרחם על מי שמתנהג לא בסדר. מידה כנגד מידה.
לא, הוא מתנהג לא בסדר, לא מרחם עליו. אין בעיה, אומר השם, גם שאתה תתנהג לא בסדר, אני לא ארחם עליך. לא ארחם עליך, השם ירחם. רב, איפה המידות, אבל איפה המידות של הבן אדם? אנחנו לא באנו לתקן אותו, באנו לתקן את עצמנו. הוא לא מתנהג לא יפה, השם שלח אותו כדי שיתנהג אליי לא יפה, במקום שהרופא ייתן לי איזה זריקה עכשיו בשן. ברוך השם שהוא עושה את זה ולא הרופא. למה אני צריך לחנך אותו? אני מחנך? אני לא מחנך. אני באתי לחנך את עצמי בעולם הזה, לא באתי לחנך אף אחד. קשה. קשה, נכון. קשה, אתה צודק. הגמרא אומרת, עדיף לנו לא להיברות, נוח לו שלא נברא. הכי טוב היינו בשמיים. יושבים, אוכלים סטייקים, שותים יין קונקורד. מה לא אומרת? מלאכי השרת צולים לו בשר, ושנים לו יין. אבל הקדוש ברוך הוא מנעס, הביא אותנו לפה, אמר, אתם תעבדו פה. עכשיו שנברא, פשפש מעשיו. בוא נראה מה אני עושה. בוא נראה מה אני פועל. לכן, זו המידה, תדעו לכם. זה אומר, אוהב ישראל מאבטה. העבודה הראשונית של היהודי, לרחם על כל בר ישראל. רחם. להגיד, שמע, זה מחלל שבת, אסור רחם עליו. חס וחלילה. כל גאולת מצרים. אומר רבי נחמן מברסלב הייתה, שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו לחפש ברשעים נקודה טובה. היינו רשעים במצרים, כולנו רשעים היינו. ויאמור לשפוך חמתי עליהם, גילולי שיקוצי, לא השליחו, שיקוצי עיניהם לא השליחו. והקדוש ברוך הוא חיפש בנו איזה משהו טובה, היה להם בגדים יפים, היה להם שמות יפים, קראו להם שמות יפים, שמות עבריים, איזה יופי. קוראים לו עוד יאיר, קוראים לו יופי, בסדר, יאללה. תראה, קוראים לו שם עברי, איזה יופי, תראה מה זה. קוראים לו יצחק, איזה יופי. מה, אבל מה, תראה מה הוא עושה, לא משנה, העיקר לו שינוי, העיקר השם שלו יפה. אומר רבי נחמן, השם לימד אותנו מה זה גאולה, מה זה הגאולה שלך. תחפש נקודה טובה ברשע הכי גדול, נקודה טובה יש בו, זה עיקר הגאולה. אומר רבי נחמן, מה כותב רבי נחמן הקדוש? אומר רבי נחמן, הגאולה, מה היא הגאולה הזאת? כן, אומר הרב הקדוש, כן וכן, גאולת מצרים הייתה, אומר הרב, כי גא הגאולה של יציאת מצרים הייתה על ידי הבחינה ויבור עלייך ואיך מתבוססת בדמה, יש ישראל היו מלוכלכים בדם הנידה, כי הוא בבחינת 49 שערי תומה כידוע, והשם יתברך רחם עלינו ומצא בנו נקודות טובות אפילו בתוקף תומת מצרים שהתגברה עלינו, כמו שמעו אבותינו, בשביל 4 דברים לבד נגאלו, זה נקודות טובות שמצא בנו השם יתברך אפילו במצרים. וזהו, ואומר לך, בדמי חיי, בדמי חיי, אפילו בתוקף הדמים והלכלוכים שהיו בנו, אף על פי כן חיי, כי גם שם יוכלו למצוא נקודות טובות. ועל כן מצווה ראשונה נצטוו ישראל פרשת החודש, כי קידוש החודש על ידי נקודה לבד, שזה עיקר גאולת מצרים וגאולה אחרונה, עיקר הגאולה אחרונה. שנחפש נקודות טובות בכל בן אדם, לא מחפש את הרע שלו. איך אומר השפת אמת? לא ראוי שתחיב, אתה לא רואה את האור של אחיך, לא קם איש מתחתיו. בחיים שלך אתה לא תתעלה בעבודת השם. אתה בחיים שלך לא תתעלה בעבודת השם. כל בני ישראל היה אור, כל יהודי יש לו אור, אתה לא רואה את האור שלו, אתה לא יכול בעבודת השם אתה. אתה תמיד תישאר כמו שאתה. אתה רוצה עבודת השם? תראה את האור בכל אחד ואחד. יש לו אור זה, זה יש לו אור, זה יש לו אור. אין רשעים בישראל, אומר רבי נחמן מברסלב. זהו, זה כל יהודי צריך לנכון. אני הרשע הכי גדול, צריך להגיד. אני הרשע. קדש לי כל בחור. כולם מעליי. כל מי שיש בעולם הוא מעליי. לא משנה מי הוא, מה הוא, איך הוא נראה, מה הוא לובש. הוא מעליי, זה קדושה אמיתית. זה הקדושה האמיתית. טוב, מה נעשה שהקדוש ברוך הוא רוצה לזרוק אותנו בבתי כנסיות? מה נעשה? בוא נאשים את השם. מי עושה את הכל? מה אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה? אל ההודעות.
בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים, הבוחר בזמרה מחי העולמים, אמין. אין עודך כי ענית אני ותהילי לישועם, עודך כי ותהי שבת שירה שבת השירו. האבן מסו הבונים לראש בינה, האבן מסו הבונים לראש בינה. דובר רבי נחמן שזה העיקר גאולת מצרים וזה העיקר הגאולה האחרונה, ועל הראשון שגילה את סוד חצות היה אברהם אבינו. מקשיבי, אומר הזוהר גנים, בגותי נופד על מה? אפילו אדם מתונף בעבירות של העולם הזה, בתאוות. איזה תאוות אכילה יש לו. איזה תאוות כבוד יש לו. איזה תאוות נשים יש לו. איזה תאוות ממון יש לו. מתונף בכל התאוות של העולם הזה. יתיב בגותי נופד על מה? כולו מתונף. אבל הוא קם בחצות, יש נקודת חצות שבו הקדוש ברוך הוא אומר, אני רואה את המשהו הטוב שלו, שהוא קם לקרוא לי תהילים, לא מסתכל על העבירות שלו. רק בחצות לילה זה קורה. לכן המעלה של חצות כל כך גדולה. חצות לילה אני יוצא בתוך מצרים. אתה רוצה לצאת ממצרים? אתה צריך את הנקודת חצות. לראות את הנקודה הטובה בכל הנטילופת של העבירות של הבן אדם. אני צריך לראות את הנקודה הטובה שלו. לא התפקיד שלי לראות את הדברים המלוכלכים שלו. תן בליבנו לראות מעלת חברנו ולא חסרונם. לא רוצה לראות. לא רוצה לראות. אז אומר רבי נחמן מברסלב, על כן הראשון שגילה סוד חצות היה אברהם, שהציל את לוט, ויחלק עליהם לילה, כי עיקר בחינת חצות, הוא על ידי שמוצא את הנקודה הטובה, שיש בו, ועל ידי זה הרג אברהם את המלאכים, כי על ידי שדנים לקו זכות, הוא מוצא נקודה טובה אפילו ברשעים, על ידי זה נכנע הסתרה אחרא, כי הרע נדחה מפני הטוב. וזה שכתוב בזוהר היושבת בגנים, לעניין כמעט חצות, בגנותה ותינופה די עלמה, שאף על פי שאדם במדרגה תחתונה מאוד, בגנותה ותינופה, אף על פי כן השם יתברך וכל נשמות הצדיקים שבגן עדן מקשיבים לקולו בחצות לילה. בחינת חברים מקשיבים לקולך השמיני. שזהו כמעט חצות. הגאולה של מצרים זה חצות לילה. מה זה נקודת חצות? נקודת חצות שזה שיא החושך, שיא הלכלוך, שיא התאומה, ואתה רואה איזה נקודה טובה בבן אדם. נקודה טובה יש בו, מספיק לי, זהו זה. הוא אבא טוב לילדים שלו? נחמד לילדים שלו? איזה צדיק, אלוהי אני אקמו. איזה צדיק, אלוהי אני אקמו. אתה תצא מכל הגלויות שלך, אתה. אתה תצא מכל היסורים שלך, אתה תצא מהפרעו שלך, אתה. אתה תצא מהמצרים שלך, אתה. כי נקודת חצות מוציאה את האדם ממצרים. חצות לילה אני עובר בתוך מצרים. מה זה שאכפת לשם בחצות, בעשר בלילה, בשתיים בלילה? להגיד לך איך יוצא ממצרים. איך יוצאים מצרים? רק בדרך הזאת יוצאים מצרים. וזה היה הכינור של דוד המלך, אומר רבנו הקדוש, שהיה מעורר אותו משנתו, שיודע לכוון השעה של חצות. כי דוד הוא בחינת משיח, שמשיח עבודתו לחפש את הנקודות הטובות שבכל אחד ואחד. מה העבודה של המשיח? בעל שם טוב הקדוש אומר, מי יהיה המשיח? מי נשמע את המשיח? מי שיכול למצוא טוב בכל יהודי, זה נשמת משיח, אומר הבעל שם טוב. תביא לו יהודי שהרג את הילדים שלו, הרג את אמא שלו, רצח את הסבא שלו, וגם בו ימצא בו נקודה טובה. אומר הבעל שם טוב, זה נשמת משיח. זה יהיה משיח צדקנו.
רבנו נגילה בך, רבנו נשמח בך, רבנו בך, רבנו נגילה בך, רבנו נשמח בך, רבנו נגילה בך, רבנו נגילה, נגילה, נגילה ונשמח בך. רב משה קורדוברו, וכשירחם על הבריאות סגולתם כמו שיהיה מתנהג למטה, כך יזכה לפתוח לו מידה עליונה מלמעלה. אומר רב משה קורדוברו, הרמ"ק הקדוש, זה רבו של הארי, זה הארי הקדוש שאמר שירד לו עמוד אש בלוויה שלו, רק הארי ראה את זה. ועוד אחד היה שם, הדור של צדיקים, זה לא היה דור שלנו, אל גליל אל היו, אל גליל, אל גליל, אל גליל, אשרייך ארץ הגליל, אל גליל, אל גליל, אל גליל, אשרייך ארץ הגליל, כמה גדול הצדיקים, אין קדוש העיר תמימים. תמימי מגן צינאי עלמי חיים הם בתוכן, מרבים בצמאוננו חיים הם בתוכנו, בצמאוננו ערב שולחן לעמי יוסף. קורונה אישה אותם. הרי שולחן לעמי יוסף הוא, הייתי כן אחי נצפתי, בזכותו המדעון מרוממו מגולה, בזכותו עמד העולם מרוממו בזכותה. אז אומר הארי הקדוש, מכל קדושי צפת ירד אחד עמוד אש בלוויה שלו, רבי משה קורדוברו. אמר עליו הארי הקדוש, איש כי יהיה בו משחית משפט מוות, ועומד ותלית אותו על עץ. האדם הזה מת רק בגלל עוון אדם הראשון, לא היה לו שום עוון לרמק. אמר עליו הארי הקדוש, לא אמר את זה רב ככה מהחומה, ככה מדבר שטויות. אמר את זה הארי הקדוש בלוויה של הרמק. אמר לו, האדם הזה אין לו שום עוון, אין לו שום עוון. מה אומר הרמק? כשאתה תרחם על מי שעושה לך רע, אני אפתח לך בשמיים מידה כזאת לרחם עליך שאתה תעשה לי רע. איזה רחמים אני אוריד עליך, אומר. אומר רבנו הרמק הקדוש, כן, ויש בהיכל בשמיים מלאכים הממונים לקבל גמלות חסדים, וכאשר מידת הדין מקטרגת על ישראל, מיד אותם מלאכים מרים את החסד, והקדוש ברוך הוא מרחם על ישראל בפני שהוא חפץ חסד. וגם שהם חייבים, אם כזה שהם גומלים חסד מרחם עליהם. במידה זו רואים לאדם להתנהג, אף אם יש אדם שעושה לו רע הוא מכעיסו, מזמין לו משטרה, מזמין לו עירייה. אבל יש בו צד טובה שמטיב לאחרים, אבל תראה הוא תורם לרב אלבז, תראה הוא תורם, שמילה רע לא לדבר עליו, כי חפץ חסד הוא, עושה משהו חסד למישהו. אבל יש בו צד טובה שמטיב לאחרים, יספיק זה לבטל כעסו מעליו, זהו, זה לא כועס עליו, יספיק זה לבטל כעסו עליו. הוא נחמד, הוא תורם לבית כנסת, יש לו הוראת קבע לבית כנסת, אני מילה לא אומר עליו. אומר רבנו הרמק, יספיק קצת זה לבטל כעסו עליו, וירצה ליבו עמו, ויאמר די לי בטובה זו שיש לו,
וכל שכן באשתו, דיינו שמגדלות את בנינו. אתה מתלונן על אשתך? תגיד, מה מספיק, אני מדד לך את הילדים, אתה עוד מתלונן, יש בחסד שעושה עם הילדים. כל בוקר מכנה להם סלוויץ' עם שוקולד, מה אתה עוד מתלונן עליה? אתה עוד מתלונן עליה, אני לא ארחם עליך גם, אומר השם. אני לא ארחם עליך. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, יש לי כל טוב לתת לעם היהודי. אני אעביר כל טובי. יש לי מלא טוב לתת, לאחותים, לרשעים. מלא טוב יש לי לתת. אבל קראתי בשם השם לפניך. אתה צריך לדעת איך אני מתנהג. הודיעני דרכיך. למה נמצא חן בעיניך? תסביר לי נמצא חן בעיניך. תסביר לי. תסביר לי. אז אומר רבנו הרמב"ם ככה. מסביר במורה נבוכים שמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא. כן. אמר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסביר לי. ואומרו, למה נמצא חן בעיניך מורה? על מי שיודע דרכי הבורא הוא אשר ימצא חן בעיניו. לא מי שיצום והתפלל. ככה כותב הרמב״ם. לא תבוא תעשה לי צומות, תבוא תעשה לי שובבים, לא שובבים. אני רוצה אותך מרחם על זה שעושה לך רע. אומר הרמב״ם ומורה נבוכים, זה אני ארחם עליו. זה ימצא חן בעיניי. למה אני מצא חן בעיניך? כי מצאת חן בעיניי. אומר הרמב״ם הקדוש, אבל כל מי שידעהו הוא הנרצה מקורב, ומי ששכלו הוא הנקצף בו המרוחק. מי שלא מבין איך השם מתנהג, שגם על הרשעים הוא מרחם, גם על החוטאים הוא מרחם, וגם על הלא טובים הוא נותן להם טוב. וכפי שיעור החוכמה והשכלות יהיה הרצון והקצף, הקירוב והריחוק. מי מתקרב להשם, אומר רמב״ם? מי שיודע איך השם מתנהג ורוצה להתנהג כמו השם. טוב, אדוני לכל, אני טוב לו. רחמיו על כל מה. רבי נחמן אומר, למה אדם בא לו כאב שיניים? אומר רבי נחמן, כי הוא צייר איזה בעל חיים, הרג איזה זבוב ככה, מה שמך ככה אמר לו. ככה אומר רבי נחמן. הוא מביא לאיזה פסוקים. אומר נוח, כתוב, מתי השם ריחם עליו? רק שהוא ריחם עליו בהמות. אז הוא אומר, איך הוא מקשר את זה לשיניים? אומר רבי נחמן, איך הוא כותב? ציערת איזה, הפחדת איזה חתולה, מסכנה, ישבה ככה, התחממה בחצר שלך. הפחדת אותה, עכשיו יחכה כאב השיניים, הוא אומר. כאב השיניים, כן? הוא מביא שרבי הקדוש חשש בשיניו בגלל שלא ריחם על העגל. מה אומרת שרבי חשש בשיניו שלא ריחם על העגל? אז זה בעל חיים, אבל הוא מציק לי הבעל חיים הזה. אז חם עליו, צריך לצלק אותו, צלק אותו, צריך להרוג אותו, תרוג אותו. אבל ברחמנות, רחמנות, בקש ממנו סליחה לפני כן, שמע, אני ברירה איתו שאני חייב להרוג אותך. תבין אותי. תבין אותי, אין לי ברירה, מה אני אעשה? אתה מציק לי, אתה מפריע לי. מה עשה? איי, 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 איי. קדשנו במצוותיך, זכויינו בתורתך, ספרנו מטובך, נפשנו שועתך. קדשנו בך, שמחנו בתורתך, סברנו מטובך, סמח נפשנו בשועתך. ותאר ליבנו לעובדך באמת, ותאר ליבנו לעובדך באמת. הרי הקדוש לא סילק בחור מהשיעור שלו, אומר רבי חיים ויטל בספר החזיונות, סילק אחד מהשיעור שלו, אתה לא יכול ללמוד בשיעור שלי. אומר, למה? אתה מוחרם בשמיים. אני מוחרם? מה עשית? אני מוחרם בשמיים. מה, אני קמתי חצות, קמתי נץ, קמתי זה. מה שלך תרנגול בבית לא אכל, אתה מוחרם בשמיים אתה. תראו לכם, זה צעיר תרנגולת, מה אדם צעיר את אשתו, צעיר את הילד שלו, צעיר את הבת שלו הנשואה, למה לא עשת אותי סנדק, אני לא מדבר איתה, לא זה. איפה הוא מוחרם? בשבע ריקים ושבע ארצות הוא מוחרם.
מה אתה מצייר בני אדם? אתה עזוב, אתה צייר אף אחד. החיים לא. חזון איש כותב באיגרות שלו, חשש הגדול שלי בחיים, לגרום עוגמת נפש לבן אדם. ואין לי שמחה כלשמח לב יהודי. אין לי שמחה בעולם כמו לשמח לב יהודי. יותר מהתורה, יותר מה... תן לי שמח לב יהודי, זה השמחה הכי גדולה שלי. שם ברוך חזור אמרו בעזרת השם, נכבדי אחד של רבותינו, ברוך אדוני לעולם.